שלום, אני יניר מיסודות אדריכלים, ובסרטונים הבאים אני אתן לכם טיפים שקשורים לאדריכלות, לעיצוב פנים ולהום סטיילינג. והיום... החומרים הדרושים לביצוע העבודה הם דפי בריסטול צבעוניים, דבק, סכין יפנית, עיפרון, דבק דו צדדי, סרגל קטן, סרגל גדול או מקל עץ, מספריים, מחוגה, צבעי גואש ומכחולים. בשלב הראשון נסרטט על הקיר בעזרת הסרגל קו ישר ובעזרתו נשלים למשולש שווה צלעות. לאחר מכן נסמן על דם בריסטול מרכז עיגול ומרחק של העיגולים הנוספים. אנחנו לקחנו 2 סנטימטרים רוחב לכל עיגול. בעזרת מחוגה נסמן את העיגולים על הדף, לאט לאט שיצא מדויק. נגזור את העיגול הגדול ולאחר מכן נגזור את העיגולים שבתוכו. אנחנו נעזרנו בסכין יפנית כדי לעשות חריצים, דרכם הכנסנו את המספריים כדי לחתוך את העיגולים הפנימיים. לאחר שסיימנו לחתוך את העיגולים, נדביק על עיגול שלם פסים שגזרנו וניצור עיגול צבעוני כמה שיותר. נצבע בצבע גואש את המשולש שציירנו על הקיר, משולש העץ. בעזרת דבק דו צדדי נדביק את העיגולים לעץ בצורה אקראית. אל תדאגו אם העץ לא יצא כל כך ישר, בכל זאת זה עץ, צריך לראות טוב, טבעי וקל. זה הכל, עץ פשוט, נחמד, אפשר לעשות סט כזה בחדר, אפשר לעשות אחד מעניין, פשוט וקל. מקווה שנהנתם.